ביומיים האחרונים עוסקים כוחות רבים בסיוע מתנדבים, מסוקים ועוד, תוך שימוש באמצעים רבים בניסיון לאתר את הנעדרת. פעולות אלו נעשות לצד מגוון פעולות חקירתיות, לרבות מעצר חשוד ועוד. הבוקר הטיל מפקד מחוז חוף, ניצב יורם סופר, את החקירה לימ"ר. נמשיך בביצוע כל הפעולות הנדרשות לאיתורה. מבקש מכל מי שיכול לסייע ולהביא את המידע הרלוונטי לכל תחנת משטרה. נשמח מאוד.